רגע, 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 רגע. רגע, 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 רגע. יפה. שלומי, כל הכבוד. שיהיה לך בהצלחה. נחמון, בהצלחה. לפני שיש פה כמה אנשים שרוצים להגיד משהו מאחורה, יש שם קרטון ועליו שקית ניילון. את השקית תשים בצד. קח לך את זה. תשים אותה בצד. תביא לי את הקרטון בבקשה, ברשותך. למה אתה צועק? אני לא צועק, אני עדין, בזהירות. בטח, אתה תקבל רשות דיבור ותפתח את העגבניות בבקשה. חברים, מכיוון שמחר זה ערב חנוכה בנבי שורן. יש כל מיני אנשים שעומדים בחוץ ואני לא בטוחה. מי עומד בחוץ? בסדר, בסדר. מי שעומד בחוץ שייכנס קדימה, פנימה. אז החלטנו לפנק את רחמים. משהו נחמד. השקית אלדד שמה זה הכוסיות של השמן. והחלטנו... רגע, חכה, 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 חכה. קח את הניילון, קח את הניילון. החלטנו... להעניק למשפחת שני חנוכיה מכובדת שהנרות ידלקו בה לפחות 3 שעות, ואני מקווה שבזכות החנוכיה הזאת ובחג הזה האור ידלוק במשק 97? במשק 97 לשנים רבות, מבן לנכד לנין, לא משנה כמה ולא משנה כמה. הבנתם? בית שלישי או בית 300 בנחלה. אח שלי יקר, אלדד הסיר אותי מזה. זה שלכם, זו החנוכיה, זה המתנה מכולנו, כולל כל הדברים האלה, אל תדאגו, הכל בסדר. חבר'ה בתיאבון, אסיף חשב שיבוא. רגע, פני גם רוצה. אוקיי, אתם יכולים תוך כדי. תן לי להגיד משהו. בסדר, אז רגע. שלומי, יש מקום בפנים, תגיד לכולם להיכנס, למה הולכים בחוץ? יש פה מקום. יניב, רועי, תכניסו כולם פנימה. הנה אסיף, אז אסיף קודם. איזה כבוד, יש לנו. ואורח הכבוד שלנו זה מר אסיף. שנייה, חבר'ה, תנו לפני. רק שנייה אחת, תן לי לצלם את ראש המועצה של חוף הכרמל עתלית. עתלית אנחנו מבטרים. אין מה לעשות, זה שותף. יאללה, חבר'ה, תנו לפני. פני בקול כי אני לא שומע, יש לי בעיית ביטוח לאומי. אל תגלה לכולם, אוקיי. רחמים היקר, אנחנו מסתכלים יותר משני עשורים של עבודה. מסתכלים בחיוך ואומרים תודה. תודה על האדם שלך. תודה על עבודה לצדך. תודה על למידה ועל דאגה. תודה שהיית בדיוק כמו שאתה. איש מדהים מלא עשייה ונתינה. מאחלת לך לקדושתך שתמיד תהיה בבריאות איתנה, שתהנה בחיק המשפחה ותמשיך לעשות טוב לסביבתך. תודה על שנים של עבודה משותפת והצלחתך. מי רצה? אורי? רגע, אורי. דקה, אורי סלע. שנייה. שנייה, אורי סלע. רגע, אורי ביקש כי הוא צריך א', אני צריך לזוז, ב', יש לי זכויות, קצת זכויות יתר על כולם פה, כי אני שכן שלכם. הופה! קודם כל, יש לי באמת הרבה שעות חמי, אבל אתה קראת יותר מאשר ברכה, ממש מסמך שמספר את סיפורו של רחמון על כל ההשתלשלויות. אנחנו לא נפרדים ממך חמי, רחמון, אנחנו נפרדים ממך פה, וזה הבדל משמעותי. אני באופן אישי בוודאי לא נפרד ממך. ב-1982 קניתי את המשק מאזרד אבנר בן הראש. אבנר בן הראש, אתה צודק. ומאז בעצם התחברנו והפכנו להיות משפחה. אני רוצה להגיד לכם, מי שרוצה שכן טוב, שיבקש שכן כמו עורך חן. עכשיו עוד דבר קטן, אתה מצליח לטעת בכל אחד את החמי, לכל אחד מאיתנו יש תחושה שהוא חמי רק שלו. לכל אחד
והחמי שלו. אז אני רוצה להגיד לך, חמי, שאני מאחל לך, קודם כל... גם הילדים מרגישים ככה. גם הילדים והנכדים. זאת מעלה גדולה. זאת מעלה גדולה, הוא של כל אחד מאיתנו. ואתה מסיים פרק, ופותח פרק נפלא, חדש. כי העתיד תמיד טוען בחובו הרבה יותר ממה שעשינו עד היום. אז אני מאחל לך הצלחה, ואני רוצה להגיד לך, אני אמשיך לבוא, לבקש, לתקן לי פה ותתקן לי שם, וכנראה שלא יהיה היחיד. אז בהצלחה חבר'ה ותודה רבה. אורי. אני חבר פרלמנט, למרות שלא הופעתי ברשימה שמה, אבל אין בעיה. אני רוצה להגיד דבר אחד בשם כל אותם חדשים. אני חדש פה במגדים, רק 40 שנה. גם אורי חדש, הוא אומר 82. אני 82. אני רק נולדתי פה. אורי נולד פה. בין כל החדשים האלה, אני רוצה להגיד משהו מיוחד לחמי. שאני לא למדתי בבית ספר חקלאי ולא גדלתי במשק זה, אמנם גדלתי במושבה, אבל לא במשק חקלאי. וחמי תמיד היה המקור לעצה טובה, לעזרה וזה, ומה לעשות ואיך לעשות ואיזה חומרים ומה, וזה דבר מאוד מאוד ייחודי, ולא רק לי, אני יודע שהוא עשה את זה עם עוד הרבה אנשים אחרים. אז בשם כל החדשים במרכאות במושב, אני רוצה להודות לו, ואני חושב שזה באמת, ולאחל לו רק טוב. דוד, גולדפלד. רגע, שנייה. אני כתבתי שיר לכבוד, אתם מכירים את המילים? רגע, סליחה רגע, לפני השיר רק שתי מילים קטנים. קטנות. כולם פה מדברים על העתיד. אני רוצה להגיד משפט קטן, שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ. אבא של רחמון, אני גם כן הייתי חקלאי חדש שלא הבין בכלום. תמיד היינו מגיעים לאבא של רחמון שיתקן לנו את הממטרה ויתקן לנו את זה ואת זה. ככה שהתפוח רחמון לא נפל רחוק מהעץ, הוא ממש נפל מתחת לעץ. אני גם רוצה להגיד כמה מילים. רגע, חבר'ה. חבר'ה, יש תור, הבן אדם הזמין. גם הוא דוד. לא ידעתי שהוא גם דוד. חכה. איזה פזמון? מה אתה הולך לשיר לנו עכשיו? רחמים שלנו, רחמים שלנו, רחמים שלנו. ומי מגיע בשעה 6 לפתוח את המחסן ולחכות שמישהו ירצה איזשהו בורג? רחמים שלנו, רחמים שלנו, רחמים שלנו. ומי עושה קפה את כל ברמינן שמטייל פה? רחמים שלנו, רחמים שלנו, יש עוד? לא, זה לא עוד. ומי נותן עצה לכל אחד? רחמים שלנו. תודה רבה לכולם, שתהיו את השיר. כן, מי רוצה לדבר? אני. יאללה, קדימה. רחמון, אתה מסתיר את רחמון. לא אומר כלום עליי, אני החרוש כאן לך דברים, אני רוצה להחזיר אותם. אין החזרות, דוד, אין החזרות. אוקיי, חברים, ברשותכם, יש לנו ראש מועצה שהוא חייב לנהל את המועצה, אז הוא בטח קצת בלחץ. חלק מהמועצה מותק קודם כל אני חייב להגיד לכם, אין פה מגדים, אין דברים כאלה, אני לא ראיתי דבר כזה. אני חייב בארנונה, אסיף. זה הכל מושל. לא, אל תגיד לכם שלא ייפגעו. לא, אין בסדר. אין בסדר. לא מבין מה ההתרגשות, סך הכל הוא עובר למילואים. כן. עובר להיות מילואימניקים של המחסן, הכל בסדר, צו 8, אתה מגיע לפה, יש בעיות, אתה מגיע. ברור. נכון או לא? נכון. זה כל המעבר מסדיר למילואים. אני רוצה להגיד לך שבאמת מאוד מחמם את הלב. בכמות טלפונים שאני קיבלתי בוואטסאפ, אתה חייב להגיע, אמרתי, אני מגיע, מה הבעיה? אתה חייב להגיע, יש לך כל כך הרבה אנשים שאוהבים אותך ומכירים את הטוב שעשית פה. הלחץ הגדול שלי, למי תיתן את המתכון לקפה? מדויק בכוס קטנה. איפה שלומי? שלומי, יש לך עבודה קשה חביבי. תתחיל להתאמן על הקפה. כל פעם שמגיעים לפה, זה עם חיוך, עם אהבה, בוא, שב רגע, תנוח, עוד תשתה קפה. תמיד יש פה עניינים, פרלמנט, הכל קורה פה. אני מאחל לך בריאות טובה. בהמשך הנאה במשפחה והתרומה שלך, יש לה משפחה באמת
יוצא דופן, אפשר לראות את ההשתקפות שלכם בילדים שלכם, וזה דרך ארץ, בחינוך, באהבת הארץ, באהבת האדם, רק בריאות. אם ירשה לי, אני לא פתח במקיע, עוד מעט יש אחד חנוכה, אנחנו זקוקים לכמה ניסים קטנים. אחד, בראש ובראשונה שהאחים שלנו יחזרו הביתה. אמן. שלמים. לא תהיה תקומה לארץ הזאת, לא נחזיר אותם. אמן. האחים שלנו, וצריך להתפלל עליהם ולבקש שיחזרו הביתה. בהזדמנות הזאת גם נאחל החלמה מלאה בגוף ובנפש לפצועים, והם כל כך רבים, עשרות אלפים, שנלחמו שנוכל להיות ברגע הזה, לזכור. רק אתמול איבדנו 3 לוחמים. ואחרון חביב, שנוכל להכריע בקרב את האויבים המרים שלנו לתת אופק לשנים הבאות לנכדים ולילדים שיוכלו לחיות בשקט ובשלווה. ולך המון בריאות ותודה על כל מה שעשית. באמת, תודה רבה.